לדבר על כמה תערוכות, ואני צריכה להגיד בגאווה, כשאני אומרת תודה לסרי, שאת התערוכה היחיד הראשונה בפריסקופ הייתה שלי, ואלכס מייטליס היה עוצר יחד עם שרי. אבל מה שאני רוצה לספר פה, ששנה קודם הייתה לי אותה תערוכה, זאת אומרת עם אותם דברים, אותם אובייקטים, בגלרי רע באמסטרדם. וזה חשוב לי הדבר הזה, כי אני רוצה לדבר על אופן התצוגה של הדבר הזה. אני מתחילה מפריסקופ, בפריסקופ הצגתי את הדברים על מפות, כשהעבודות היו פתוחות ולא בתוך קופסאות זכוכית, כמו שראינו בהרצאה של אורסולה, שמציגים בכל העולם בעצם תכשיטים בתוך קופסאות זכוכית. וכאן האובייקטים הם פתוחים, חלקם הם בריכות מים, אני רצה על זה מהר כי זה לא העיקר, וחלקכם מכירים את העבודות האלה. ואני יוצרת סוג של עולם ורוצה להגיד וקוראת לתכשיטים האלה urban jewelry, שככה אני גם מלמדת את הדברים האלה, כי זה עוסק בתקופה ההיא באובייקטים ארכיטקטוניים. פה למשל אתם רואים, אני מתעסקת במה זה ערך ומה זה אבן טובה, ואני שמה מים צבעוניים בתוך הכלי ושופכת אותו קצת על המפות בכוונה בשביל להראות את התכונה של האבן בסוגריים. ועכשיו זאת גלרי רע באמסטרדם שהציגה את התערוכה הזאת בצורה הזאת. עכשיו הם דווקא עשו לעניין הזה ארונות תצוגה די מפוארים, אבל עדיין בעיניי מקפיאים את העבודה, סוגרים עליה ולא נותנים להעביר. זה היה בתוך חלונות כאלה, כמו שאתם רואים בצד ימין. ופה אני מראה עבודה, תגידו, אין פה חץ כזה? הנה, העבודה הזאת מוצגת פה בחלון, וכאן היא מוצגת על המפה. אותה עבודה נותנת דוגמה להראות. אני יודעת שהיום זה כבר כמעט לא רלוונטי, הדברים האלה התפרקו ונעלמו, אבל בתקופה הזאת, שזה בדיוק 20 שנה, זה היה מאוד רלוונטי. ואז אני עוברת לתערוכה שעצרו לי במוזיאון תל אביב, ומוזיאון תל אביב, את התצוגה עיצב חנן דה לנגה, שעוד מעט ידבר אחריי, ואני באתי לישיבה איתו ועם האוצרת, מאירה יגיד, ועשיתי לו שורה ארוכה, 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 ארוכה מאוד של העבודות, ואמרתי לו, אני רוצה פס יצור. הוא הרים גבה, ולמחרת הוא התקשר אליי, והוא אמר, את יודעת מה? יהיה לך פס יצור, והוא ינוע. זאת תהיה מכונה. וזאת המתנה שהוא נתן לי. אז תדמיינו, הנה המבנה הזה, שהוא נוסע, זה נסע 5 חודשים, על המסוע הזה היו 400 פריטים, כשהם מדברים על תהליך היציקה בתכשיטים, כשאני מסתכלת על העודפים, שזה המוליכים, ועל הטעויות שקורות בדרך, ואומרת שהם היצירה. כלומר, אם אנחנו שואפים בתעשייה לעשות הרבה ואותו דבר, במקרה הזה, כל אובייקט הוא one of a kind. ובחלקם, כאן אני מראה איזה דבר של התנועה, וחלק מהתצוגה של הדבר הזה היו מושבים, פה אתם רואים את האוצרת, מאירה יגיד, את אורי גרשוני שהוא הצלם, את קובי לוי ויעל רונשטיין שהם עשו את הקטלוג המיוחד, ואנשים פשוט ישבו והדבר הזה זז לפניהם, כמו פס ייצור, אנשים אוהבים לקרוא לזה סושי ואני לא כל כך, אבל זה סוג של אוכל אם רוצים. ופה אני קצת אראה טיפונת מהעבודות, אז היו, חלק מהדברים היו העצים של היציקות, ושהם לפני שהם כסף, אז הם שעבה, ואחרי זה הם הופכים להיות גם אובייקטים שאני בונה ומעצבת בעצמי, אבל הם תמיד חלק מאובייקט ואף פעם לא דבר שלם. אני משווה את זה פה לעצים, כי זה נורא מעניין בעיניי,
העצים כתהליך נורא מלאכותי שאיתו יוצקים, לעצים שמזה למדנו בעצם איך לעשות עצים ביציקה. הנה עוד כמה אובייקטים, זאת עבודה 40 על 40 שאני קוראת לעיר, עבדתי עליה חורף שלם, הלחמתי חלק לחלק, ופה עוד עבודות שאם נסתכל אלה הם המוליכים, וזה הטעות שקורית. אני לא נכנסת לזה כי זה לא מסובך, אבל זה בכל זאת טיפה מורכב. הנה גומיה, ראינו כבר היום, היום הזה מאוד ארוך, בעצם זה השלף שטונדה של כולנו, אז ראינו את התערוכה היפה בעיניי שהייתה בבנימיני על תהליך הזה מאוד יפה, ובשבילי הדבר הזה ישבתי חצי שנה בבית מלאכה עם עובדות, ועשיתי את האובייקטים המוזרים שלי, הם לא הבינו איך לאכול את זה שאני משאירה את כל הדברים שצריך בעצם לזרוק. הנה העצים כאלה, ככה זה טיפה מהיר, אחרי זה עשיתי מניפולציות על האובייקטים בצבעים, עם אבנים, וגם מדי פעם יצא מזה איזה תכשיט. בהקשר הזה, ועוד מעט גם להקשר הבא, אני כן אקרא, אבל באמת קטע קצר, בעולם האומנות כיום, העלמת האובייקט כמהות שלמה, טוטלית, היא נטייה הולכת וגדלה. המגמה לעסוק בהמתה של האובייקט, בהד שלו, בעקבות שלו, בחותמת שלו, במקום בו עצמו, הופכת את נוכחותו הפיזית של האובייקט ליותר ויותר אולי מיותרת בעבודה. מנגד, התעשייה הולכת ונעשית חלק מעניין וחשוב במערך של היצירה העכשווית, מאפשרת לא רק ייצור יעיל ואפקטיבי, אלא גם אפיקים נוספים לראייה של מושגים אסתטיים חדשים. דוגמה אחת היא התבנית, הנגטיב, זאת שהראיתי לכם קודם, שנעשתה חשובה ומעניינת באותה מידה כמו הפוזיטיב, התוכן שלה. כל תבנית מבוססת תמיד על השלילה, היא הנגטיב של המוצר המבוקש. כאן מתאפשרת ראיית השלילה כשלילה חיובית. שלילה כזו היא גם קרקע פוריה להבנות חדשות. אין מצב היררכי בין תבנית ותלוי תבנית, בין מיכל ותחולה. כל תוכן הוא תבנית וכל תבנית היא תוכן. יש אין ספור פריטים שתפקידם גם להחזיק וגם לרוקן, גם להכיל וגם להיות מוכלים. עיצוב ממקום זה מנסה לתת ביטוי למתח שנוצר בין צורה להיעדר צורה, בין אין לבין יש, לתת ביטוי למעבר מדבר לדבר, לזרימה, לחזרה, לרצף, למערכת יחסים. מערכת יחסים בעיניי זה קשור לתנועה. אני רוצה להגיד שאת התערוכה הזאת במוזיאון תל אביב עשיתי כמעט באותו זמן שהקמתי את המחלקה בשנקר, שכשהגעתי אליה באתי מ-one of a kind רק עבודות שהן יצירות שעומדות על כאן והן בחשיבות עילאית, ואמרו לי פה עושים תעשייה, והדבר הזה נורא נורא סקרן אותי, זה לא שהמשכתי שלא המשכתי לעשות one of a kind, אבל דרך הבנת המהלך הזה של יציקה. עכשיו, מוזיאון הטבע עם אותם חלקים, וואי, זה לא טוב. לא, אני צריכה אותך, יקירתי. די, הוא עייף, לא רק אנחנו עייפים. לא. זה המזל שלי. לא, אבל זה... רגע. טוב, הנה התערוכה במוזיאון פתח תקווה שקראו לה מוזיאון הטבע. העבודה הזאת היא לא שלי. העבודה שלי היא 27 מטר של חלקים קטנטנים שהם עשויים מאותם שעבות שראיתם, מכסף, מחותמות ומחפירה בתוך הקיר. אני קוראת לזה נמלים. התערוכה היא על נמליות, לא על נמלים כמובן, זה דברים מאוד מופשטים. פה אני מראה את קו הראייה, בגלל זה אתם רואים פרצוף.
וכל, יש אלמנטים שמציינים נמליות, כמו הברק של העיניים, או האוכל שהם סוחבים, שזה היה תמיד ניירות, צלילים של נייר. מדי פעם אני שמה גם חותמת של סוס בשביל להעיר אתכם. ואלה דברים מאוד מופשטים שיושבים על הקיר, חלק מזה זה גם אנשים, ופה אתם רואים את החפירה בתוך הקיר. וכאן זה טיפה כמה תמונות על איך שזה עשוי, גם פה צריך, לא, פה אין סרט, זהב שחוט, זאת התערוכה שעצרתי במוזיאון ארץ ישראל, זאת תערוכה שהשתתפו בה 72 אומנים, מעצבים, אדריכלים, טולה למשל, ומעצבי תעשייה, וצורפים כמובן, זה ביאנלה לצורפות. הנה עכשיו צריך לבוא סרט. כבר היו שני סרטים של שניות, אבל... טוב, זה לא עבד. טוב, לתערוכה הזאת קראתי זהב שחוט. הדבר הזה, השם הזה, נלקח מתוך המשפט שאתם רואים כאן. והרעיון של הזהב השחוט זה כמובן זהב שזה חומר עילאי, ובתנ"ך המילה שחוט מתכוונת לעיבוד של הזהב עד כדי יופי עילאי. והמתח הזה בין שתי המילים מאוד מאוד סקרן אותי, והביא עבודות שכמובן היו מאוד קונספטואליות. עכשיו התצוגה של זה הייתה בצינורות, והצינורות האלה מהצד אחד שירדתם אל האולם, הצינורות היו חסומים, ורק בצד השני היה אור. העבודות היו בקו אחד, שאפשר לראות את הדברים בבת אחת או כל אחד לחוד. ויכוחי אימים עם מוזיאון, אני לא עצרתי כמה וכמה תערוכות, אבל אני לא יודעת עד כמה דיברו פה על המגע עם המוזיאון, בעיקר מוזיאון נורא שמרני, בינתיים, כמו מוזיאון ארץ ישראל. אני ביקשתי שהצינורות האלה יגעו בקיר, בשביל שהתחושה של מי שנכנס למוזיאון, תהיה שהוא באיזה חלק ממפעל, שהוא בתוך מפעל ענקי. ועל זה היה דיוני דיונים, כי זה לא בטיחותי, והיה צריך ללכת מסביב, ולי היה עניין שיראו את העבודות פעמיים, שאתה הולך עד הקיר וחוזר ורואה את זה בזווית אחרת. זה מאוד עניין אותי, דבר אחר שרבתי איתם היה על זה שצבעתי את העולם בשחור, זה את ה... מנהל פשוט הוציא מהדעת, הוא אמר, מה את עושה לי פה שואה? ואני אמרתי לו, זה בעיניי טוהר, נו, בוא נתווכח, הזמנת עוצרת, תלך על זה. אז דברים מן הסוג הזה הם, אני כתבתי מאמר ממש גדול על, על התהליך של האוצרות של התערוכה הזאת, וביקשו ממני לאיזה כנס במוזיאון, באוניברסיטת תל אביב, וכשכתבתי את זה הבנתי איזה תהליך עברתי, זה נורא מעניין הדבר הזה. ואפרופו השיחה שהייתה קודם, אני לא השתתפתי בתערוכה, אני חושבת שעוצר, שעוצר תערוכה מן הסוג הזה, מהמון בחינות ובעיקר אתי, לא צריך להשתתף. אבל זאת שאלה, כי יש לי למשל קבוצת צורפים שהקמתי, שקוראים לה קבוצת עניינים, ואנחנו עובדים ביחד. וזה דבר אחר, כי אני חלק מהדבר הזה, וגם לאט לאט מורידה את זה שאני התחלתי את זה ממני. עכשיו אנחנו רואים עבודות קצת, פה יש עבודה של אומן שעוד מעט ידבר על עבודותיו, וזה הזהב השחוט שלו, זה חנן דלנגה. כאן יש תמונה שמראה את איך מתכננים את הדבר הזה, ואיך נוברים בעבודות אחרי, זה לקח לדעתי שנה וחצי, לפנות לאומנים, להביא את הדברים וכן הלאה. פה יש כמה תמונות מהקטלוג שיצא, ואלה עבודות, זאת עבודה של בת יוון ואיש גבאי, שזה זהב, 24 קראט,
זה אחת העבודות היחידות שנעשו בתערוכה מזהב. זאת פיתה צבועה, אלה הם חלקים של תכשיטים ישנים מאוחים. זה ערכה לתיקון מחשבות של אסתיק נובל. זה כתר מנייר ועבודה לצבא מנייר של שוקולד. זה עבודה עם גומיות של נועה נדיר, ארנון אשר, שרי, שעושה דבר כבר עם תאורה בתוך העבודה. זאת איזה מגילה על שיבת מיני הזהב. את השם הזה, זהב שחוט, גם עבדתי עם חביבה פדיה שכתבה מאמר, והיא כתבה ספר שירה שנקרא מוצא הנפש, והיא אומרת שמוצא הנפש הוא משיבת מיני הזהב. זאת עבודה מעניינת של אורי סמט, שלקח קד של סבתו, שבר אותו, הפך את החלקים על ידי הדפסת תלת ממד, ואז יצק אותם וחיבר מחדש. זה מאוד מתאים לי להסתכלות של התחום הזה, של הפירוק. זהו, תודה.